אבל כולו אף אחי, הדברים האלה בחיים לא. קח, צלם אותו, קח. זה עובד. זה וידאו? זה עובד, עובד. הנה, אנחנו מקק"ל. אנחנו שוחטים בזה, וואו, תראה איזה פה בן זונה. סובב את הראש, למה עליי? תפוס לו את הראש עם הזה. אוי! תפוס. חכה. מישהו קשר אותו. תראה אשכרה קשרו אותו עם חודאי. רגע, זה קודם כל. זה מניאקים. תפוס, מתחת החוט, מתחת החוט. אנחנו מקק"ל, רגע, תוריד לו את זה אבל מהרגל מסכן, נו. מה זה? תראה, קשרו לו את הצוואר. איזה בני זונות. ראית? ילדים. איזה מניאקים, תראה. למה ככה? חרם, באלוהים הוא ימות. וואו. מספריים דוד? לא. קשרו אותו, אחי, מסכן, תראה, גם לצוואר, גם לזה. איזה חרות של אנשים, זה קצן. אין לך מספריים באוטו? לא נראה לי. גם כן, סכין. איזה סכין אלה. סלים. יעזור לו את זה. פעולת הצלה של ז'אן קלוד ואן דאם. כולו נחתך, כולו זה, הנה. רגע, חכה. רגע, חכה. מה זה פה? תפוס לו את הרגל, תפריד בינה לבין החוט. אתה צריך להתחיל גם את זה. כן, הוא תפוס גם שמה. תצא לבעלי חיים באלוהים. אפילו שזה חיה מנאי, עוד רגע הוא ייתן לשם. איך תפסו אותו? למה לקשור אותו פה? קשרו אותו לעץ. איזה מניאקים. זהו? תשחרר אותו פה ככה. עזוב את העץ, יא מניאק, תעזוב. תפגר. איזה יופי. תראה הוא חוזר עכשיו חרבן עלינו. כן. עוף גוזל, עוף. כל הכבוד, מה יש לך להגיד? אנחנו נלך לקק"ל לכם מקורות. תראה איך הוא שט.